אנחנו מנהלים יחד את המערכה המורכבת הזאת בנחישות ובאחריות. אנחנו נערכים לכל תרחיש. הצוות הישראלי בקהיר הונחה לעמוד בתוקף על צרכי הביטחון של ישראל, וצהל נערך לקראת פעולה תקיפה מאוד אם תחודש האש. במזרח התיכון הסוער צריך שילוב של כוח ואורך רוח. לצהל יש הרבה כוח, ועם הנצח הוכיח שהוא לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו נעמוד בכל הדרישות הללו, והשילוב של התמדה ועוצמה, זה מה שיסייע לנו להביא להשגת היעד של המבצע הזה, השבת השקט לכל אזרחי ישראל. אנחנו נערכים לתוצאות הדיונים בקהיר, בין אם זה יביא לשקט, בין אם מישהו ינסה לאתגר אותנו בהסלמה. צהל ערוך ומוכן להגיב בעוצמה על כל התפתחות שלא תהיה. החמאס לא יגרר אותנו למלחמת התשה, ואם הוא ינסה, הוא יקבל מנה אחת אפיים.